תרבות עכשיו, ערב טוב לרותם תירוש. ערב טוב. בסוף השבוע היית במסיבה שמיועדת לאוהבי הסדרה באפי. אז קודם כל כותלת ציידת הערפדים. כותלת הערפדים. מסיבאפי. כותלת הערפדים. אני קצת אסביר לך מה זה באפי. באפי זו סדרת טלוויזיה, עלתה לפני 8 שנים בארצות הברית, מהר מאוד היא הגיעה לארץ. מדובר בטינג'ר, ילדה רגילה, שלומדת בבית ספר ויש לה אחות מעצבנת, כביכול בת השכן, אבל היא כותלת ערפדים. ואיפה היא מוצאת את הערפדים? מסתבר שהם בכל רחוב ובית חיים בינינו. חיים בינינו. כמו הקוסמים בהארי פוטר, אנחנו מוקפים בכל מיני צורים. כן, זה היה קצת מוזר, אבל בואי נראה רגע מה קורה עם זה. מה קורה? יש אנשים שמעריצים את מדונה, יש אנשים שמעריצים את נינט, ויש אנשים שמעריצים את באפי כותלת הערפדים. באפי 2005, בואו ננסה להבין מה קורה פה. בסוף השבוע, מרכז תל אביב, מאות מעריצים שרופים באו לעשות כבוד. מה מיוחד היום? בעצם חוגגים את האהבה שלנו לבאפי. מה מיוחד בבאפי? היא פנטזיה שמדברת על המציאות. איזה מציאות יש בערפדים? הקטע הוא לא על-טבעי, כמו שהוא הרגשות האנושיים. התהליכים שלכאורה קוראים שם לדמויות כמו ערפדים, קורות לכל בן אדם, זאת אומרת, קנאה, בגידות, יחסים. אז יש אנשים שפשוט מעדיפים לראות את טלנובלה בעם. מה גורם לכם להתאהב בבאפי? אוהב את העומק, אוהב את העניין. אני כמובן באתי לכל במסיבאפי. באתי לפגוש חברים, למד כמה חבר'ה איגוד הערפדים. ויש מי שלקח את העניין הזה רחוק. מה התחפשת? שאת מאוד מהסדרה, אני התחפשתי לאנג'ל, וגיא התחפשה לדרוסילה. אתם בעצם מעריצים את התוכנית של באפי. אני לא אוהב את המילה מעריצים, אבל אנחנו מאוד אוהבים, ודרך אחת מהקרנות האלה אנחנו נפגשנו ולמעשה התחתנו יותר מאוחר. אתם נשואים? שנה, בעוד שבוע. היה הטבעות שלנו, שזה גם מבאפי. מה יש בה בבאפי שהופך אותה לסדרת קלט שמרתקת אלפים? סדרה קטנה אבל חזקה, שהיא על פניה סדרת פנטזיה, קצת אימה, היא סדרת נוער, אבל למעשה היא סדרה, הסיבה שהפכה לקלטית כי היא סדרה שמתעסקת בכל כך הרבה דברים שהם פשוט המצב האנושי. היא התחילה בזה שהיא תיארה מה זה לגדול ולהיות טינג'ר ולהיות בודד ובפעם הראשונה להתמודד עם התבגרות. היא עשתה את זה על ידי מטאפורה. יש ערפדים בסדרה, אבל הערפדים הם מטאפורה לבעיות התבגרות. היוצרים לא מפחדים לגעת בנושאים כמו סמים, כמו הומוסקסואליות, ומציגים את זה בצורה הכי טבעית והכי נכונה. גם בבברלי הילס הם לא פחדו לגעת בנושאים האלה. כן, אבל זה נורא קיצ'י ונורא דביק. מה אני אגיד לכם? אני לא כל כך הצלחתי להתחבר לכל מה שקורה פה. נראה כאילו רק הם בעצמם מבינים על שום מה המהומה. אבל מה אני אגיד לכם? העיקר שהם נהנים.